מאזיני כאן כל המוסיקה, אנו עוברים למרכז למוסיקה ירושלים, משכנות שעננים, לשידור הקונצרט השני במסגרת הפסטיבל הבינלאומי ה-23 למוסיקה קאמרית ירושלים. את הקונצרט מנחה עומר ריטה, ואני מעבירה אליו את השידור. עומר, בבקשה. תודה אילנה, ערב טוב לכם מאזיני כאן כל המוסיקה וגם לצופים בנו בשידור חי בעמוד הפייסבוק של כאן כל המוסיקה ובעמודי הפייסבוק, היוטיוב והאתרים של הפסטיבל הבינלאומי למוסיקה קאמרית ירושלים, המרכז למוסיקה ירושלים משכנות שעננים והתזמורת הפילרמונית הישראלית וכמובן לקהל כאן במרכז למוסיקה ירושלים. כמו שכולנו יודעים, אנחנו בשנה לא שגרתית, ולמרות הקורונה, החליטה הנהלת הפסטיבל עם המנהלת האומנותית אלנה בשקירובה לקיים גם השנה את הפסטיבל במתכונת מיוחדת, הפעם לא באולם אימקה, אלא כאן במשכנות שעננים, בנוכחות קהל מצומצם מאוד, בהתאם להנחיות משרד הבריאות. בפסטיבל השנה ארבעה קונצרטים, כולם מיצירותיהם של פליקס מנדלסון ושל בטהובן, בשנת ה-250 להולדתו, ובהשתתפותם של מיטב הנגנים הישראלים, בין השאר מהתזמורת הפילרמונית הישראלית, השותפה לפסטיבל. בקונצרט הערב הם מתקיים בלי הפסקה שלוש יצירות, שישייה לשתי קרנות ולרביעת כלי קשת מאת בטהובן, שלישיית כלי קשת אופוס 3 גם היא מאת בטהובן ושישיית הפסנתר אופוס 110 של מנדלסון. ראשונה בקונצרט שישייה במול מז'ור לשתי קרנות ולרביעת כלי קשת אופוס 81 ב' מאת בטהובן. את היצירה חיבר בטהובן בין ה-24 בבון ובווינה בשנים 1794 עד 1795. כתב היד למעט זה של אחת מן הקרנות עבד, ורק בשנת 1810 פרסם בית ההוצאה שימרוק בבון את היצירה בשלמותה, על סמך חלקי עותקים שלה שנמצאו. היצירה התקבלה באהדה בעיתונות של אותה תקופה, ומיד נעשו לה עיבודים להרכבים מגוונים של כלי נגינה. בשישייה שלושה פרקים. אלגרו קונבריו, ובו דיאלוג ער בין שתי הקרנות. הפרק השני, אדאג'ו, שבו הנושא הראשי מוצג תחילה בתפקיד הקרנות. והרונדו המסיים, שבו מציג בטהובן נושא אופייני לקרן צייד, המוביל בהמשך לתפקיד דומיננטי יותר של כלי הקשת. מיד יעלו אל הבמה נגניות הקרן דלית סגל ומיכל מוסק, ואיתן הכנרים יבגניה פיקובסקי וסמיון גבריקוב, הוויולנית מירי מנשרוב והצ'לן הלל צורי, לנגינת השישייה לשתי קרנות ולרביעת כלי קשת, אופוס 81 ב' מאת בטהובן. בבקשה. Thank you.
נגניות הקרן, דלית סגל ומיכל מוסק, הכנרים יבגניה פיקובסקי וסמיון גבריקוב, הוויולנית מירי מנשרוב והצ'לן הלל צורי, ניגנו את השישייה לשתי קרנות ולרביעת כלי קשת במי במול מז'ור, אופוס 81 ב' מאת בטהובן. היצירה הבאה שתוגן בקונצרט השני בפסטיבל הבינלאומי ה-23 למוסיקה קאמרית בירושלים, גם היא יצירה מוקדמת של בטהובן, שלישיית כלי קשת במי במול מז'ור, אופוס 3, שנכתבה מעט לפני השישייה ששמענו בשנים 1793 עד 1794. הדיוורטימנטו של מוצרט, כחל 563 משנת 1788, שימש לבטהובן הצעיר מודל בחיבור היצירה שלפנינו, הן בבחירת הרכב הכלים והסולם הזהים, הן במספר הפרקים והן בסדר שלהם. שני פרקים מהירים בתחילת היצירה ובסופה, ובתווך פרק איתי, פרק מנואט וטריו, פרק איתי נוסף ופרק מנואט שני. ההוצאה הראשונה של השלישייה של בטהובן מ-1797 בהוצאת ארטריה נשאה את הכותרת גרנד טריו, אך אין ודאות שבטהובן עצמו נתן את הכותרת הזאת ליצירה. הפרק הראשון, אלגרו קונבריו, מלא בהפתעות ובחזרה על צלילים בסינקופות. גם הפרק השני, האנדנטה השירי באופיו, מציג מוטיב מרכזי בעל ארבעה צלילים, מלא בסינקופות. הפרק מסתיים בפיציקטו חרישי. בטריו שאחרי המנואט, הראשון, ניתנים תפקידים דומיננטיים יותר לכל שלושת הכלים. אחריו מגיע פרק אדאג'ו, ארוך יחסית, ובעקבותיו המנואט השני, הנפתח באופי אליז ומתחלף בטריו מינורי. פרק הפינאלי המהיר כתוב, כמו בדיוורטימנטו של מוצרט, בצורת רונדו, ומכיל אלמנטים של חיקוי ווריאציה. את שלישיית כלי הקשת אופוס 3 מאת בטהובן, ינגנו מיד, הכנר דומיטרו פוצ'יטרי, הוויולן אורי קם והצ'לן צבי פלסר. בבקשה.
Thank you.
Thank you.
את שלישיית כלי הקשת במי במול מז'ור אופוס 3 מאת בטהובן ניגנו הכנר דומיטרו פוצ'יטרי, הוויולן אורי קם והצ'לן צבי פלסר. אתם מאזינים לשידור חי של הקונצרט השני בפסטיבל הבינלאומי ה-23 למוסיקה קאמרית בירושלים, קונצרט המועבר בשידור חי ומצולם גם בפייסבוק וביוטיוב. כאמור, הפסטיבל השנה מורכב מיצירותיהם של בטהובן ופליקס מנדלסון, ועכשיו הגיע תורו של מנדלסון ביצירה שתחתום את הקונצרט הערב, שישיית הפסנתר ברה מז'ור, אופוס 110.
את היצירה הכתובה להרכב של פסנתר, כינור, שתי ויולות, צ'לו וקונטרבאס, חיבר מנדלסון ב-1824, כשהיה בן 15. באותה שנה חיבר גם את הסימפוניה הראשונה שלו, אופוס 11. הפסנתרן והמלחין הנודע איגנץ מושלס, שהרבה לבקר בבית משפחת מנדלסון בברלין, ואף נתן למנדלסון הצעיר שיעורים והפך לידידו, תיאר באותה שנה את מנדלסון כבעל אישיות מסוג שאינו קיים. מה הם ילדי פלא בהשוואה אליו, כותב מושלס ומוסיף. פליקס מנדלסון הוא כבר אומן בוגר, והוא רק בן 15. גם מורו של מנדלסון להלחנה, המלחין והמנצח קארל פרידריך צלטר, כותב לתלמידו ביום הולדתו ה-15, בעקבות החזרה התזמורתית הראשונה להזינג שפיל שני האחיינים שחיבר מנדלסון הצעיר. בני היקר, אינך עוד שוליה. אני מכריז עליך אומן שכיר, בשמם של מוצרט, היידן ובאך הגדול. כעבור שנה עתיד מנדלסון לחבר את השמינייה לכלי קשת אופוס 20, היצירה שחותמת באופן מסורתי את קונצרטי הפסטיבל למוסיקה קאמרית בירושלים כל שנה. בשישיית הפסנתר אופוס 110, שראתה אור רק לאחר מותו של מנדלסון, ולכן קיבלה מספר אופוס גבוה, ארבעה פרקים. הפרק הראשון, אלגרו ויבאצ'ה, נפתח בנגינה של כלי הקשת, והפסנתר מנגן את הפיתוח. כלי הקשת מובילים לנושא השני, המוצג בתפקיד הפסנתר. הפרק השני, אדאג'ו, כתוב בסולם פאדיאז מז'ור. פרק המנועט, הג'יטאטו, השלישי ביצירה, כתוב בסולם מי מינור, עם טריו בפה מז'ור במשקל 6 שמיניות. היצירה מסתיימת בפרק אלגרו ויבאצ'ה אולץ, הנפתח בפסנתר. בפרק יש כמה תפניות לסולמות מרוחקים, העיקרי שבהם הוא רה מינור. רק בתיבות האחרונות של היצירה היא חוזרת לסולם העיקרי רה מז'ור. את שישיית כלי הקשת אופוס 110 מאת פליקס מנדלסון נשמע בביצוע הפסנתרן בשארה הרוני, הכנר אלכסנדר פבלובסקי, הוויולנים מירי מנשרוב ואורי קם, הצ'לן הלל צורי ונגן הקונטרבאס מרק גילנסון. בבקשה.
Thank you.
הפסנתרן בשארה הרוני, הכנר אלכסנדר פבלובסקי, הוויולנים מירי מנשרוב ואורי קם, הצ'לן הלל צורי ונגן הקונטרבאס מרק גילנסון, חתמו את הקונצרט בשישיית הפסנתר אופוס 110 מאת פליקס מנדלסון. וכאן מסתיים הקונצרט השני בפסטיבל הבינלאומי ה-23 למוסיקה קאמרית בירושלים, קונצרט שהעברנו עליכם בשידור חי, מהמרכז למוסיקה ירושלים, משכנות שעננים.
הקונצרט הבא בפסטיבל יהיה כאן מחר בשעה 12 בצהריים, וגם אותו נעביר בשידור חי בכאן כל המוסיקה, ובשידור חי ומצולם בפייסבוק וביוטיוב. בתוכנית מחר, שלישיית הפסנתר הראשונה, אופוס 49 של מנדלסון, והשביעייה לכלי נשיפה ולכלי קשת, אופוס 20, מאת בטהובן. ניפרד לא לפני שנודה לכל צוות הפסטיבל ולאנשי מרכז המוסיקה ירושלים, למפיק אורי דרור וליושב ראש הנהלת הפסטיבל יחזקאל בייניש, לטכנאים לאו פיירמן, צביקה הירשלר ואור דהן, וליונתן דרור ועידו כהן אלורו על השידור באינטרנט. כאן, במרכז למוסיקה ירושלים, עומר ריטה, שגם ערך לשידור, אני מחזיר את השידור אלייך, אילנה אסקל, באולפן כאן, כל המוסיקה בתל אביב. לילה טוב. לילה טוב.